מאוד. קומץ לי השם. הוא רעב, שי. תסתכל רגע. זה בגלל שאני אומר לך, קוראים לי חולמרט. ואני... חולמר! לא רואה טוב מה קורה איתי. הבעיה היא שבעצם קוראים לי בכלל מלול! מלול זה השם, גלדיולה. אתה יכול למכור לי גלדיולות? אני נתפס לי המגבון בבור. אני לא יודע כל התנותה. מה יהיה איתי? אתה פעם שלשלת? תראה לך פעם די, זה ספירלה. אתה רואה את זה? זה ספירלה. זה בעיה אחרת, אני לא רוצה להגיד לך ממה זה נובע. אבל אני אגיד לך עוד דבר. לשתות פה וודקות בצורה כזאת זה מאסט. אין לנו ברירה. ומה גם? תפס אותי פקק. אני לא רואה טוב. לא בדיאלשת בכלל. תעזור לי, חולמרט. אני לא מצליח לפתור את האינטגרל. מה אני אעשה? סליחה, אני לימדתי את זה במתמטיקה דיסקרטית כבר. אל תפריע לי, ספירלה. ספירלה הוא אכבר. זה חולמרט הערבי. אתה יודע מה, תחתוך את זה, זה לא בא לי טוב. אז מה דורון, אתה חולה? אולי קרה לה משהו. אחי, תביא לי איזה כוסית ערק, מלול! מלול זה השם, מלול. גלדיולות. גלדיולות! גלדיולות, מלול. זה ספירלה! מלול! אני אומר לך, איך הופכים ילדה טובה? אתה זוכר את זה בכיתה ד' מתי זה היה? כן. אני פשוט לא מרגיש טוב. עלה לי החום, אמא. אמא, אני לא מרגיש טוב. חייב לשתות בקט של אגוונובה. וככה קנינו את הבקבוק, נשבע לך. זה לא היה עם מים. ואני הולך לדבר אותם בעלת דיניים. עכשיו, רגע, אני אוסיף קצת. הנה. וגם מועד השתיל לי קצת בפנים. כי זה טוב נגד החומציות שיש לי במעיים. אכלתי תולעת של טקילה.